בכל משרד בעולם יש מדפסת לייזר או מכונת צילום. מכשירים אלה פולטים לאוויר חלקיקים בגדלים שונים. אנחנו מתעניינים בחלקיקים הקטנים בגודל ננו-חלקיקים. ננו-חלקיק הוא חלקיק בגודל מיליארדית המטר. חלקיקים אלה נכנסים לריאות, מומסים בדם ועוברים לכל חלקי הגוף. על ידי כך הם עלולים להשפיע בריאותית על מערכות שונות בגוף. מטרת המחקר שלנו הינה לבדוק אם ניתן לעצור חלקיקים אלה. אנחנו נבצע בדיקת רקע של כמות החלקיקים בחדר, כפי שקיבלנו אותו ללא מדפסת. לאחר מכן נבצע 15 מחזורים של הדפסה של 20 דפים כל מחזור ללא פילטר, ובסוף נבצע הדפסות באותה כמות עם פילטר של קלינופיס ונוכל לבדוק את ההבדל. מדדנו 3 מצבים. מצב ראשון זה משרד ללא מדפסת, נמדדו 3,000 חלקיקים לסמ"ק. מצב שני זה עבודה של מדפסת ללא פילטר, נמדדו רמות של 50, 60 ואפילו 80 אלף חלקיקים לסמ"ק. ומצב שלישי זה היה מצב של מדפסת עם הפילטר, עליו מודבק. הגענו לרמה של 3,500, 4,000 חלקיקים לסמ"ק, כאשר זה בעצם נותן לנו הורדה של פי 7, פי 8 ממה שהיה לפני כן. בניסוי שלנו ובניסויים דומים שנערכו בחוץ לארץ, במרבית המדפסות שנבדקו, הפילטר של קלינופיס הצליח להוריד את רמת הננו-חלקיקים באוויר בצורה משמעותית ביותר.